בספר האבחון הפסיכיאטרי ומגדירה נשים בעיקר, אם כי יש גם גברים, הנמשכות לפושעים ובעיקר לפסיכופטים אלימים. צריך להודות, פסיכופטים יודעים להיות מסמר המסיבה. מצד אחד הם פסיכופטים נטולי כל רגש, אבל מצד שני הם מלאים בקסם אישי. A census taker once tried to test me. I ate his liver with some fava beans and a nice Chianti. חמוד. בתיאור הסינדרום הזה שמור משקל נכבד לנשים המבקשות לתקן את הפושעים, נוצריות שנולדו מחדש ומבקשות להציל טיפוסים נהלכים גאולה דרך הביבים. שתי אחיות אוסטרליות, אבריל ורוז, נשואות, נוצריות שנולדו מחדש, החליטו בוקר בעיר אחד שחיין לא מספקים. הם התגרשו והתחתנו עם שני עבריינים אלימים כדי לשקם אותם, סיפור אמיתי, נעבור לשיקום. בן זוגה של האחות הבכורה השתחרר מהכלא, ובאותו יום רוצץ את ראשה של רעייתו הטריה עם פטיש. מזלה של השנייה שפר עליה במעט, אם אפשר להשתמש בפועל שפר בצמידות למה שקרה לה. בעלה שהורשע בניסיון לרצח אשתו הראשונה, השתחרר מהכלא וחזר כעבור שבוע למיטת הקומתיים בכלא, לאחר שניסה לחתוך את אוזנה של רעייתו הטריה עם סכין יפנית ולעקור עם פלייר את שיני הקדמיון. למה? ככה. וכל שנותר לתהות, מה מושך את התמימות, הפתיות לתוך הרוע, כמו יתושים הנמשכים אל האור הכחול במלכודת? בוני וקלייד, נגמר רע, נגמר רע מאוד. עכשיו תשאלו ובצדק, מה זה קשור אלינו כל הבוני וקלייד האלה, וכל הנשים האומללות האלה, וכל הנוצריות שנולדו מחדש? זו שאלה טובה, והתשובה, כי זה מוביל אותנו לתסמונת בוני וקלייד של התקשורת הישראלית. ואם לדייק למסורת ארוכה, מפוארת ומכובדת של מתרצים, של מסבירים, של מנמקים, הם רבי לוי יצחק מברדיצ'ב של העיתונות. כמו למשל, אלון בן דוד, הפרשן הצבאי הבכיר של ערוץ 13, שנתן שלשום פרשנות יצירתית מאוד למפגע המצרי, אולי אפילו המציא ז'אנר חדש, סוציו-אקולוגי פסיכו-אקלימי. מי שמכיר את התנאים שבהם שוהים החיילים המצרים מעבר לגבול, אז להיות שם ביום כמו אתמול, בערך 45 מעלות, ובתוך סופת חול, הרבה אנשים גם מאבדים את זה ברגעים האלה. אבל לא, אולי הוא הרדיקלי, זה אנשים שמרוויחים בין 100 ל-120 דולר בחודש. רבים מהם לא יודעים קרוא וכתוב. זה באמת תחתית החברה המצרית שמשרתת שם על הגבול. חם, היה חם. יש כמובן את אלו המתרצים את הפיגוע בשל מצבם הנפשי של המחבלים. אני קורא לסוגה הזו המאבחנים הפסיכוסומטיים, הרי מן המפורסמות שבכדי להתגבר על פרידה כואבת, אין כמו לדקור יהודי, זה כמו ציפרלקס, ולא צריך מרשם. אבל כן אני יכול לדווח הערב שאחד מהכיוונים שנבדקים במשטרה ובשבק זה על זה שהמחבל היה מצוי בדיכאון בתקופה האחרונה בעקבות מות קרוב משפחתו שהרה לפני כשנה. כן, כמובן, פסטיבל שירי הדיכאון מבנייני האומלל בירושלים, מיטב כתבני הבכי והצער בליווי להקות עצב מובחרות. זה על אלו שנולדו בנסיבות חיים עגומות. האוליבר טוויסטים של הטרור, והעיתונאים בתפקיד ויקטור הוגו. עם איזשהו קו מחבר בין חמשת הפיגועים בשבועיים האחרונים, אפשר לראות שלכל אחד מהמפגעים הבודדים, כפי שאנחנו מכנים אותם, היה איזשהו רקע אישי. ההוא שאשתו עזבה אותו, ההוא שסכסוך משפחתי קרה לו, ההוא שאבא שלו רב איתו והוא גנב לו את האוטו, כמו המחבל לפנות בוקר במחסום תאנים. סיבות חיים קשות מאוד. התסמונת לא פוסחת כמובן על שועים ורוזנים, ואפילו על אופים. אמנם אין הנחתום מעיד על ליסתו, אבל בקטע הבא הנחתום מעיד על נרגילה. הדבר השני שאנחנו יודעים שלפחות חלק מהפיגועים נעשו על ידי מפגעים, מחבלים, שהיה להם איזה בעיה אישית. אבל ניקח לדוגמה את הילדה הזאת. היא באותו יום רבה עם אבא שלה כי ישנה נרגילה. מי לא דוקר יהודים בגלל ריב על נרגילה עם אבא?
עכשיו אני חושב, מה יקרה אם המים המסריחים של הבנק ישפכו לה על השטיח? אז מה, היא תראה פצצת אטום? השר לשעבר בר-לב לא מעסס גם לקחת על עצמו את האשם, כי הוא מרתיר. היום בקרב הצעירים הערבים מגילאי 20 עד 40, סדר גודל של 40% אבטלה. כל אלה הם בית גידול אידיאלי למרמור, לכעס ולעלייה בפשיעה. אלימות ברחוב הערבי בשנת 2020 הגיעה לשפל חדש. עלייה מזעזעת של נרצחים ערבים מ-66 בשנת 2016, שגם זה המון, ל-109 נרצחים ב-2020, שזה מהווה 78% מכלל הנרצחים במדינת ישראל. למה? בגללנו. עכשיו ברצינות. למה האנשים הללו, הם לא מטומטמים, מבלבלים את המוח? למה הערבי הדיכאוני או זה שרב עם אבא שלו לא דקר ערבי, אלא דקר יהודי? למה בתרפת רצחו את יהודי חברון? מה היה שם? התקף חרדה קולקטיבי? עליית האינפלציה? ומה קרה בתרפ? מה גרם לטבח? הייתה לערבים סתימה בנרגילה? לא. יש פה שני עמים, שתי דתות, במלחמה על הארץ כבר יותר מ-100 שנה. וזה הסיפור הגדול. היתר, פרטים קטנים. אני חושש שהכתבים הצבאיים אומרים מה שהם אומרים, כי ככה המערכת מתדרכת אותם. וזה לא בגלל שהמערכת שמאלנית, חלקה שמאלנית, אבל זה לא בגלל, אלא בגלל שהמערכת מכורה לשקט, או ליתר דיוק להשליה של שקט, ואולי בצדק. לא ניכנס כעת לוויכוח. כל עוד זה מחבל בודד ועצוב, זה לא גל טרור. והסיבה הנוספת היא, למשל, שבמערכת היחסים עם המצרים, אנחנו תמיד בצד המרצה. זו הסיבה לדעתי שכל עוד אפשר למכור שמדובר באיזה קוקייה שיצא מהאיזון, ולא להודות בעובדה המצערת, שעם כל הכבוד ליחסים האסטרטגיים עם מצרים, זה תמיד חייל מצרי שחוטף ג'ננה בגלל מכות חום, ולא חייל ישראלי שמפרק מחסנית על חיילים מצרים. נכון? אז מה אתה מציע? דברו. אורגינל, אוסול. עדיף לומר שאנחנו מנגבים את הרוק וממשיכים קדימה עם המצרים בגלל אינטרסים גדולים יותר, כמו קיום המדינה למשל, ולא קנטת על החרטה. ותמיד יש לזכור, כשמחבל רוצח יהודי, הוא רוצח אותו כי הוא יהודי. סימן קריאה.